רשות מוריי ורבותיי, רשות הרב, מול בערב זכיתי להיות ביישוב מגדלים. מגדלים. אני מניח שחלק מכם לא יודעים איפה זה מגדלים, וחלק יודע. זה יישוב שברוך השם מתרחב והולך, יש שם כבר כמדומני 150 משפחות, פלא גדול. והיישוב הזה החליט לנטוע כרם. לנטוע כרם בשומרון, עוד תטעי כרמים בערי שומרון, החליטו לעשות נחת רוח לרחל אמנו ולירמיהו הנביא, לקדוש ברוך הוא. ואתמול בערב, יש לי פה סימן על החולציים, טיפה בוץ נשאר לי, זה בוץ מאדמת השומרון, הבוץ הקדוש שזכיתי לנטוע שתיל קטן של כרם. ואספר לכם שאני כל פעם שנמצא באירוע כזה, אז כתוב, פעם שמעתי מהרב גינסבורג אומר, מה זרעו בחיים אף הוא בחיים, נכון כתוב? חוץ מהפשט שכולכם מכירים, אומר, מה זרעו כשאתה זורע בחיות, כשזורעים בחיות, אז כל הזמן זה בחיות, כשאתה זורע בעיון, זה לא הפשט, כן, כל הפשט ברור, אבל בתור דרוש חסידי זה נחמד, וזה גם אמיתי, דיינו, צריכים לזרוע בחיות, בשמחה, ובאמת, רקדנו, שמחנו, ואתה אומר, רגע, אנחנו בשלושת השבועות, איך אתה רוקד ושמח? מה פה, משהו פה התבלבל? וזה מזכיר את ההלכה שאומרת שמותר להתארס בתשעה באב. ואתה אומר, למה? כמובן, בהגבלות ההלכתיות החשובות, אבל למה? שלא הקדימה, מה פירוש, שלא הקדימה לנו אחרי זה, זה תירוץ מהותי או תירוץ טכני? אפשר לומר מהותי, אפשר ודאי להסביר שיש פה משהו מהותי, אבל באמת הגלות נמשלת אצל ירמיהו, לא יישמע במקום הזה כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל אומרים הודו את השם, לא יישמע, זה כך מתאר ירמיהו את הגלות, וכשהוא מתאר את הגאולה הוא אומר עוד יישמע, וכולנו מכירים את הפסוקים, שהם לא בדיוק מה שכתוב, השיר זה לא בדיוק מה שכתוב, זה תקציר של הפסוקים, אבל בכל אופן זה התקציר שזה המהות שלהם, שחתונה זה התיקון. אז אנחנו לא יכולים לעשות חתונה, כי זה לא בדיוק הזמן המתאים לחתונות, אבל כן אנחנו בונים את השלבים, וכששואלים אותי אנשים, האם להיפגש לדייטים בשלושת השבועות, אני אומר להם מצווה רבה, האם לקנות דירה, מצווה, איך כתוב, אפילו בשבת, כותב עליו עונו אפילו בשבת, כן, גם שם, למה? שם התחרט, שם קדמנו אחר. אבל יכול להיות שיש עוד סיבות. יכול להיות שעוד סיבות יש. אדם צריך לעלות לארץ ישראל, כתוב שעולה אפילו ביום שישי. אגם שבוודאות הספינה תיסע בשבת, והוא צריך לחלל שבת. בדרך כלל אתה אומר לו שלושה ימים קודם שבת, פה אפילו, למה? יש לך עונייה נוצאת ביום ראשון, למה תיסע ביום שישי? ותחלל שבת. כי הסיבה היא שכל רגע שיהודי בחוץ לארץ זה חילול השם. הגמרא אומרת, אם לא תשמעו במסתרים תבכה נפשי מפני גבה, דמוע תדמע עיני ותרד עיני דמעה, כי נשבע עדר השם. הגמרא אומרת, שלוש דמעות הללו למה? אחד על בית ראשון, אחד על בית שני, ואחד על גלות. הקדוש ברוך הוא בוכה שיהודי בגלות. נו, אם הקדוש ברוך הוא בוכה שיהודי בגלות, ואתה תן לו עוד יום לבכות, שישי שבת אנחנו לבכות? תעלה ביום שישי. מה? שבשבת, הקדוש ברוך הוא לא יבכה. לא נעים שבת לבכות. הקדוש ברוך הוא יבכה בשבת, כתוב על כל דמעה, הגמרא אומרת, מהי גוהה, אתם מכירים, בטח הגמרא במסכת ברכות, אומרת, מה, איך יש רעידת אדמה? אומרת הגמרא, שהקדוש ברוך הוא רואה
את גויים בשלוותם ואת ישראל במצוקתם, הוא בוכה ודמעה אחת שנופלת לים, זה עושה את רעידת אדמה. ככה גמרא אומרת. אתם יודעים מה זה דמעות של הקדוש ברוך הוא? דיר בלקום. זה מסוכן. אותו דבר אתה אומר על כל דבר של קדושה, לקנות בית בארץ ישראל. אל תיתן נחלתך לחרפה למשול בם גויים. זה חרפה. חרפה. כתוב שמה, בסוף איכה, זה פסוק. מישהו יפתח רגע? כתוב. זכור השם את חרפתנו. זכור השם מה עלינו? לא יש... הביטה עוד חרפתנו. נחלתנו... בדיוק, בתינו נוחים. נחלתנו אותה לזרעים כל... הביטה עוד חרפתנו. זכור השם מה עלינו, הביטה עוד חרפתנו. זה חרפה. מצאת? אז זה אנחנו אומרים בתפילה. אם זה חרפה, האדמה בוכה. בוכה כשגוי יושב ושולט עליה. חילול השם. השם מלך עולם ועד עבדו גויים מארצו. כל עוד לא עבדו גויים מארצו, יש חיסרון בהשם מלך עולם ועד. איך אתה יכול לחכות? אפילו בשבת. אפילו בשבת, באופן המותר, בהלכה. אנחנו לא יכולים לחכות. משיח נאו. אנחנו צריך לבאור לנו. לבאור לנו, שאתה רואה את הדבר הזה. לבאור. כן, תודה. והדברים האלה הם באמת כואבים. מאוד כואבים, אני... על זה הדבר ליבנו, על אלה חשכו עינינו, על אר ציון של שמם שואלים הלכו בו. אדם באופן טבעי, כשהוא רואה את הר הבית, הוא צריך להתעלף. להתעלף. הוא צריך להביא מיד להזמין טיפול נמרץ. איך יכול להיות? שואלים הלכים בו? איך? דבל ליבנו, חשכו עינינו, אדם צריך להרגיש שהכל נהיה לו שחור ויש לו סחרות, הוא הולך ליפול. והזמינו לו מיד טיפול נמרץ. נכון, יש רבי עקיבא, הכל נכון. אבל לפני שרבי עקיבא יש, קודם כל, לפני שאתה מגיע למדרגת רבי עקיבא, שאתה צוחק, צריך להיות קודם כל מדרגת הצדיקים האחרים שבוכים, וכנראה שגם רבי עקיבא בחר, כי ככה הלכה. אבל אחר כך צוחק. אבל קודם כל אתה צריך להגיע מדרגה של איך ייתכן לרגע, איך זה קורה שנייה דבר כזה, איך דבר כזה קורה אפילו שנייה אחת קצרה. זה צריך פשוט לזעזע אותנו עד עמקי נשמתנו. אני אספר לכם שהרב אליהו עליו השלום לא היה מסוגל לראות אוטו נוסע בשבת. לא היה מסוגל לראות, אני ראיתי. אני זוכר את עצמי בתור ילד, היינו גרים בקריית משה, והרב היה נותן שיעורים, בבית כנסת תואג במקור ברוך, שזה לעבור את חצי שעה הליכה בערך. מקור ברוך זה ליד, ליד מה? זה בין השוק לבין גאולה, בין לבין, בין שתי השכונות האלה, חוב רשי. זה מקור ברוך, זה האזור הזה. שם היה בכנסת תואג שבנו אותו עולי בבל, בבלים, תעדת הבבלים. קיצור, הרב היה נתן שם השיעור שהיינו גרים שם באזור, ברחוב בר גיורה, עברנו דירה לקריית משה, הרב היה ממשיך את השיעור כל שבת בצהריים בשעה אחת שיעור. היינו הולכים איתו. והוא היה מחפש ללכת ברחובות שבהם אין מכונות בשבת. אבל כשאתה חייב לעבור את רחוב יפו, אתה רואה מכונית, היה אומר לנו, זה כנראה יולדת. וזה, זה גם יולדת. וזה, זה יולדת. אבל זה איש, לא, הוא נוסע לאשתו להביא, נוסע לקחת את אשתו שתבוא ל... והמסעית, כן, גם הוא, יש לו... אבא, המסעית, יולדת. יש מערכון כזה. יש מערכון כזה. אבא, גם מסעית יולדת. אמר, למה לא?
הרצפה. עד שהבנו שזה, בלי זה, הוא לא יכול לשרוד פשוט. זה כואב לו, כל יהודי שמחלל שבת, זה פשוט היה יושב לו על הלב, לא היה מסוגל לסבול את זה. זה כאב לב נורא. איך אתה יכול לראות דבר כזה? יהודי נוסע בשבת? שבת, קודש. איך יכול להיות? גיוולד. גיוולד. זה המציאות, המציאות שהיא, שבאמת אנחנו נמצאים מצד אחד בתקופת גאולה, מצד שני אנחנו צריכים לראות כל בית של ערבי בארץ ישראל כהתרסה כלפי הקדוש ברוך הוא. וכך הלכה אומרת, שאדם רואה בית של נוכרי, צריך לומר בית גאים, יסך השם וייצר גבול אלמנה. מה זה בית גאים יסך השם? זה גאווה שגוי מעיז בחוצפתו, הוא יודע מה השם אמר, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא ציווה את ארץ ישראל לעם ישראל, ובחוצפתו מעיז לבנות בית, שזה בכלל חוצפה שאין כדוגמתה. איך אתה מעיז? וזה אמור לכאוב לנו, כל בית כזה, להרגיש את הצעקה של אדמת ישראל, שהיא ממש מרגישה את החרפה. וזה חרפה. אנחנו צריכים להרגיש את זה, בבטננו. היו אומרים, אני זוכר וורט, מי יכול לאכול בתשעה באב? מי מסוגל לאכול בתשעה באב? איך אתה מסוגל בכלל לחשוב על לאכול בתשעה באב? כשאתה רואה את המציאות הזאת, כמו שגמרא אומרת על רבי יהודה בר אילאי, שהיה יושב כל ערב תשעה באב, בין תנור לקיריים ודומה כמי שמתו מוטל לפניו. גם כמו שאולי יודע, רבי יהודה היה הרבה אחרי חורבן הבית, כן? לא ראה את החורבן כנראה. אבל מבחינתו, כמי שמותה, מוטל לפניו. וזו הייתה מדרגה, מדרגה של להרגיש את הצער השכינה, שבאמת צער גדול. זה צער גדול. יש את הביטוי שכותב אותו רבי יוסף קארו, שאני, כל פעם שאני נזכר בו, אני לא יכול להירגע. וברור לי שהיום זה קצת אחרת, אבל בתקופת רבי יוסף קארו, הוא אומר לו, אומר את השכינה, אם הייתם משערים אחד מאלף אלפי אלפים, ורוב ריבי רבבות מהצער אשר אני שרויה בו בגללכם, בסיבתכם, לא היה שמחה או חיוך עולה לפניכם. אלף אלפי אלפים, כמה זה? מיליארד. לא. אלף אלפי אלפים זה מיליארד. כמה זה רוב ריבי רבבות? לא, זה כבר אין בסקאלה. תעשו חשבון, 10,000 כפול 10,000 כפול 10,000. תראו שהמחשב ייתקע לכם. אם הייתם משערים אחד חלקי, נגיד רק מיליארד, אחד חלקי מיליארד, מישהו בכלל יודע מה זה מיליארד? מישהו מסוגל לספור מיליארד? אתם מסוגלים לספור מאחד עד מיליארד? אם תחיו 120 שנה אולי. אם הייתם משערים אחד חלקי מיליארד מהצער אשר אני שרויה בו, לא הייתם בכלל צוחקים. נו, אז מה הצער האמיתי? מה הצער האמיתי? מבין, אה? מה הצער האמיתי של אחד מרוב ריבי רבבות? בלתי נתפס בכלל. בכלל בלתי נתפס. אז נכון שהיום זה שונה קצת מתקופת רבי יוסף קארו, ובימיו היו מעט יהודים בארץ ישראל, והיום ברוך השם כבר כמעט רוב יושבי עליה, אבל עדיין יש חילול השם בעולם. כל שחור דומע, בוכה. אז נכון, אתמול שנתנו עצים, הוא צחק. רגשנו שהוא צוחק, או שדמיינו שהוא צוחק, לא, הוא צחק. בטח צחק. מה, יהודים נוטעים באדמת ארץ ישראל, קרמים בשומרון, זה משמח. יין כתוב, משמח לב אלוהים ואנשים. אז נכון שלא זכינו את היין הזה לנסח על גבי המזבח, אבל אנחנו בדרך. יש פה כבר את אתה נכנס לאולם,
אתה שומע את התזמורת, אתה לא נכנס את הפנימה, אתה רק בפרוסדור של הכניסה לאולם, אתה שומע את המנגנים, מכוונים את הכלים, זה בסדר, אתה אומר, אני באזור של החתונה, עוד מעט יגישו את המנה העיקרית. בסדר, אבל אנחנו צריכים לדעת שיש עדיין בעם ישראל דגלי גאווה. יש עדיין בלעם בן באור. יש עדיין יצר הרע. הוא עורב, הוא מחכה, הוא מייחל להפיל אותנו. והיצר הרע, להווה ידוע, מה שאתם מכירים אותו עכשיו, זה עוד ההתחלה של ההתחלה. כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. וכשעם ישראל הולך לגדול, הקליפות הולכות להוציא מהארסנל שלהם את כל הטילים, הטקטים. כמו שאנחנו רואים ויודעים. אני פעם התפלאתי, פלא גדול. זה אחד הדברים הכי מופלאים. מתי הכי הרבה אהבו את עם ישראל? אז יש שני תאריכים בהיסטוריה שמאוד אהבו את עם ישראל, אבל זהו, זה היה היסטורי בעינינו. אחד, בהצבעה על הקמת המדינה. שני שליש מהאום הצביעו בעד הקמת המדינה. אתה אומר, זה האום שאנחנו מכירים, זה לא האום שאנחנו מכירים בכלל. שני שליש מהמדינות העולם הצביעו בעד הקמת מדינת ישראל. זה אמיתי? היה. אבל למה זה היה? כי היינו כל כך חלשים באותם ימים, כן? זה היה בערך חצי שנה לפני אייר. כל כך היינו חלשים. שאף אחד לא האמין שזה יכול בכלל לקרות. אז אמרו, טוב, אחרי השואה נצא להם איזה לטיפה כדי שירגישו טוב. והשני, אולי לפניו, זה החלטת חבר הלאומים בסן רמו, שהעולם כולו יושב ומחליט, קחו את המדינה מהנהר ועד הים. אתה אומר, רגע, אתם רציניים? אמיתי, זה לפני השואה? לפני השואה, 1920, לפני 100 שנה? איך יכול להיות דבר כזה בכלל? אבל היינו חלשים. יום אחרי שנהיינו חזקים, זה במעבר. בהתחלה זה ממש כעס, העולם כועס, אבל לאט לאט עכשיו העולם משלים, הם היותנו חזקים. אבל צריך להבין, יש שני מדרגות שונות. מדרגה אחת זה לרחם עלינו כי אנחנו חלשים, תהיה לנו צדקה כמו מקבצי נדבות, ומדרגה שנייה היא שעם ישראל מתוך עוצמה זוכה להכרה של אומות העולם. אבל בכל מקרה צריך לדעת, אלה דברים שאנחנו, בדור הזה זה דור של גאולה, שבו אנחנו צריכים לדעת להבחין בין זה לבין זה. ואני אומר לכם, חבר'ה, יש דברים שאני יודע שלא כל אחד יכול להכיל אותם, אבל שיש באמת דברים שאתה לא יכול לומר אותם היום. למשל, בתחנון שני וחמישי כתוב ירושלים ועמך לחרפה לכל סביבותינו, אני את המשפט הזה לא יכול לומר. קשה לי לומר שירושלים ועמך לחרפה. הר הבית כן אפשר לומר, אבל ירושלים ועמך לחרפה. ירושלים היום היא לא עיר חרפה. בוא נאמר, לרובה דרובה, פעם היא הייתה כזאת. לפני 100 שנה הייתה כזאת. הייתה העיר הכי מצחינה בעולם. הכי ענייה, הכי שפופה. הכי מקוללת, ממש. בושה וחרפה, אבל יש תיאורים של ירושלים מהתקופות האלה. שזה לא יאומן. ועל זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עלינו. אבל היום אתה לא יכול לומר משפט כזה. גם אפשר בקושי לומר, מה שאנחנו אומרים בתחנון של שני וחמישי, אומרים סידור. יש ביטוי שקצת קשה, לא יודע איך לא, אני כל פעם שאני מגיע אליו אני מחפש כוונות שאפשר להכיל אותן, כן? אמ
כתוב ששקצונו כתאומת הנידה. שזה היה פעם, היום זה, יש כאלה, יש 26% בעולם אנטישמיות. אבל זה לא כך, אנחנו היום לא במצב הזה. אם אנחנו לא במצב שבו העולם מתעב אותנו, כמו שתעב אותנו בעבר. יש אנשים כאלה, אבל עדיין לא כל העולם. הנה, אל הביטה דל כבודנו בגויים ושקצונו כתאומת הנידה. אפשר בקושי לומר את המשפט הזה, לא יודע. אני כל פעם שמגיע פה, קצת נתקע לי הלשון. לא רוצה חלילה לומר דברים לא מדויקים. או למשל, תמנו מראות, תשש כוחנו מצרות, שחנו עד למעוד, שפלנו, שפלנו עד אפר. שזה... היה פעם ככה בדיוק. אבל אני לא מרגיש את השש כוחנו מצרות. יש דברים לבכות עליהם. זה לא שאין על מה לבכות. יש דברים שאפשר להתעלף מהם. יש. אתה בא לאביתר, אתה רואה מסביב כל הערבים בונים בלי בלי צוב הפסקה, בלי צוב הפסקה, כלום, בלי שום דבר, בונים וכולם רואים ואף אחד לא אכפת לו. ויהודים, אבוי, מישהו ישים קרוון. יש לך מה לבכות? יש. על ההשתלות של הגאווה יש לבכות. יש. אבל זה קצת קשה לומר את זה. צריך, וההלכה אומרת שדובר שקרים לא יקון לנגד עיני, אדם לא יכול להגיד שקר. לא יכול להגיד שקר, מה תעשה? אבל זה כתוב שבזמן האריזל לא היו אומרים, בסוד תורה יש מוציא לאורה. יש קינה כזאת, שהספרדים אומרים אותה, ושם כתוב שנאבד התורה ואין מי שיוציא סוד תורה לאורה. אני חושב שבתקופת האריה לא אומרים אותה, ויש סידורים שעד היום לא אומרים אותה. כן? כי זה לא מדויק, אתה לא יכול לומר דבר כזה. כמו שהגמרא אומרת שמשה רבנו אמר, אל הגדול הגיבור והנורא, ובא ירמיהו אמר, איך אפשר לומר, גיבור, גויים מקרקרים בהיכלו, איזה גיבור? אמר, אל הגדול והנורא. דניאל אמר, איפה נורא, לא נורא, גויים משתעבדים בעם שלו, איפה נורא? עד שבאו אנשי הכנסת הגדולה ואמרו, אין הן גבורותיו, אין הן נוראותיו. ובקשה הגמרא, ואיך הם לא אמרו? אמרו, לפי שהקדוש ברוך הוא אמיתי הוא, אז אתה לא, מה, לא רצו לשקר. מה, אני, איך אני אגיד דבר שאני לא חש אותו? זה קשה לומר. לא להגיד הגדול הגיבור והנורא? אז מה אתה לא רואה? אבל ירמיה אמר, אני, עד שלא יבוא אנשי הכנסת הגדולה ויסבירו לי, לא יכול לומר. ואדם צריך תפילה, להיות תפילה מדויקת, במיוחד בקינות של תשעה באב, שהם לא חלק מהתפילת שמונה עשרה. זה קינות שכתבו אותה במשך השנים. אני ראיתי שהרב אליהו לא היה אומר את כל הקינות. חלק היה אומר, חלק לא היה אומר. חזן, תדלג, תעבור לבא. גם הקדוש ברוך הוא ילד כל אחד במקום שיכול לסבול. יש קינות שאתה אומר שהן שייכות, שממש אתה מרגיש את הכאב הגדול, ואתה צריך באמת לבכות על מה שחסר לך. ויש דברים שחסרים. עשיתי לעצמי הבוקר רשימה על מה צריך להצטער. דמעות, כאן צריך לבכות. רשימה של כאן צריך לבכות. יש על מה לבכות. חצי עם ישראל בגלות מתבולל, כאן צריך לבכות. מי שלא בוכה, חסר לו ביראת שמיים. מה זה? חצי מעם ישראל בגלות, אתה יושב בשקט, אתה שומע מוזיקה, מה זה? חצי מעם ישראל בגלות, 60% מתבוללים. אתה יכול, בני אברהם, יצחק ויעקב, איך אתה יושב בשקט? איך אתה יושב בשקט? איך אתה מסוגל לרגע להרגיש לי לאכול את פתחה בשלווה?
איך? זה, אתה, זה, זה צער היום ונורא. יש דברים שאפשר להצטער עליהם. ויכול להיות שגם יש דברים אחרים שאני לא יודע, מסתום שיש. אבל אדם צריך לדעת שהבכי בימים האלה הוא צריך להיות הבכי אמיתי. זה שאורגים יהודים בארץ ישראל והמשטרה מכילה אותם. מכילה, משחררת פורעים. כל הפורעים שנתפסו, משחררת אותם אחד אחרי השני. למה? מה? מנסור עבאס, ראש הממשלה, מה? איך, מה, אתה תיקח את החברים שלו? בפועל, זה מה שקורה. פורעים ערבים, משתחררים, אחד אחרי השני. הביאו לפני, בתקופת הפרעות, 200 פורעים ערבים שהמשטרה תפסה אותם בדי עמל. לבית משפט, כמעט את כולם שחררו. בית משפט בחיפה. בתוך כדי הפרעות. תירוצים ותירוצים שונים. אתם משוגעים? תגידו, אתם משוגעים? אתם משוגעים? צריך לבכות על זה. מערכת משפט כמו קולקלת, השיבה שופטן לקבע ראשונה ויוצא לקבע תחילה, והסר ממנו הגון והמחה. יש על מה לבכות, לא חסר על מה לבכות. צריך לבכות על דברים אמיתיים. צריך להצטער על דברים שהם באמת חסרים. להצטער על דברים שהם באמת, וכמו שאומר המגיד לרבי יוסף קארו, הדברים האלה בידינו. בוא נאמר, הדברים האלה בידינו, הרבה יותר בידינו ממה שהיו בידי רבי יוסף קארו. בידי רבי יוסף קארו, זו תקופה שבה כמעט לא הייתה נפש חיה בכל ארץ ישראל, ובוודאי לא יהודים. בוודאי לא יהודים. לא היה. לא היה, ואומר לו המגיד, זה בגללך. בגללך, אני לך, בגללכם. אני בצער כזה גדול. מה, בגללי? תביא את המשיח. מה עשית בגללי? תביא את המשיח. מה אתה רוצה ממני? אתה ריבונו של עולם, אתה בידיים שלך הכל, תסדר את העניינים. לא. אומרת לו, השכינה זה בגללכם. בגללכם אני מוטלת באפר. זה כן בידיים שלנו. זה לא גזירה משמיים. דבר שבידינו. ועל זה אנחנו בוכים. שזה בידינו, ואנחנו אדישים. או סוג של אדישות. בוא נאמר, לא כולנו אדישים, כולנו משתדלים וזה, לא כתרגל עם ישראל. אבל יש, לא מתוך קיטרוג חלילה, מתוך להבין שאנחנו בתקופה הזאת של הגאולה, צריכים יותר ויותר להרגיש את הכאב. ואסיים באיזה משפט אחד, שרב יאל יש לו פה איזה, רב יראה לנו בדיוק. אני רק אוסיף על הדברים של הרב, לפני שהרב מסיים, את מה ש... דברים המפורסמים של אור החיים הקדוש בפרשת בהר על זה שאם כתוב כי ימוך אחיך ומחר מאחוזתו ובא גואלו הקרוב אליו וגאל את ממכר אחיו. אז אומר אור החיים הקדוש, מי זה ימוך אחיך? זה הקדוש ברוך הוא. כביכול הוא מח. מחר מאחוזתו זה בית המקדש. מי זה גואלו הקרוב אליו? זה הצדיקים. שמה הם צריכים לעשות? לגאול את ממכר אחיו. איך הם צריכים לגאול את ממכר אחיו? איך הם עושים את זה? אומר אור החיים הקדוש, והודיע כתוב כי גאולתו היא ביד הצדיק, אשר יהיה קרוב להשם, על דרך אומרו, בקרובה יקדש. זה גאולה קרוב אליו, זה הצדיק. הוא יגאל ממכר אחיו, כי האדון ברוך הוא יקרא לצדיקים אך, כביכול. כתוב למען החי וראי. אז איך עושים, איך גואלים את ממכר אחיו? אומר אור החיים, והגאולה תהיה, זאת אומרת, מה זה גאל? בעיר ליבות בני אדם, ויאמר להם, הטוב לכם כי תשבו חוץ, גולים מעל שולחן אביכם, ומה יערב לכם החיים בעולם? זולת החברה העליונה אשר הייתם סמוכים מסביב לשולחן אביכם, הוא אלוהי עולם ברוך הוא לעד. כן, זה נקרא, איך גואלים את ממכר אחיו? איך אנחנו יכולים לגאול? בעיר ליבות בני אדם, מה שאנחנו עכשיו שומעים פה עכשיו, ועוד בדבר הזה, בכיוון הזה. ואומר אור החיים הקדוש, ועל זה עתידים ניתן את הדין כל אדוני הארץ גדולי ישראל. ומהם יבקש השם אלבון הבית העלוב. למה לא הערתם את ליבו, למה לא גאלתם את הבית שלי? למה לא אמרתם לאנשים... זה בידיים שלכם, כמו שאמר, הרב אמר עכשיו על השכינה שאמרה לרבי יוסף קארו. הטוב לכם, כי תשבו חוץ, גולים על שולחן אביכם, איך יערב לכם החיים בעולם? זולת החברה העליונה. ואומר עוד איזה משפט לסיום. אני פעם תמתי, ועל זה צריך כל אדם לתמוע.
מי כתב את שיר השירים? שלמה המלך. אז כתוב רש"י, כותב שם שיר השירים, זה השיר אומרת ישראל באלמנותה ובגלותה. מה היא אומרת? ישכן עם נשיקות פיהו, אני זוכרת את הגודל שמעמד הר סיני, שבו הקדוש ברוך הוא דיבר איתנו פנים אל פנים, פה אל פה אדבר בו, ואיבדתי את הגודל הזה בחטא העגל. ואני שואל את עצמי שאלה הכי פשוטה שבעולם, מי שהיה אמור לומר את שיר השירים, זה לא, דוד, זה לא שלמה המלך, זה לירמיהו הנביא. אתה בא לתאר את מה אתה מתאר? אתה בא לתאר את המציאות של החורבן, נכון? שלמה זה בנה בית מקדש, לא עשה חורבן. חורבן זה לא שלמה המלך. הנה, אקרא לכם את הלשון את המילים שכותב רש"י בשם חז"ל. זה השיר אומרת בפיה בגלותה ובאלמנותה. מי ייתן וישכן המלך שלמה נשיקות פיו, כמו מאז, לפי שיש מקומות שנושקים על הגב היד ועל הכתף. אך אני מתאווה להיות כמנהג הראשון. כתובים זו דרך המיין, על שם, נגמר דוגמה שלו, על שם שנתן להם תורה, ודיבר מהם פנים אל פנים, ואותם דודים עודם ערבים עליהם מכל שעשוע. מובטחים מאיתו להופיע עוד עליהם, לבאר להם סוד טעמיה, מסתר צפנותיה, ומחלים פניו לקיים דברו. אבל זה, שלמה, אתה יש לך, אתה הכי קרוב. מי שהיה הכי רחוק, זה תגיד, ירמיהו, ראה את החורבן, יחזקאל, ראה את החורבן, זה מתאים שישיר את השיר של כנסת ישראל בגלותה ואלמנותה, אבל אתה הכי בגאולתה. אז למה שלמה אומר את זה? שאלה, לא? נכון? והתשובה, יש פה תשובה כואבת, תשובה מאוד כואבת. מי שיכול להרגיש את החיסרון, זה מי שקרוב ואין לו. מי שרחוק, בכלל לא מבין על מה אתה מדבר איתו, מה זה בית מקדש, מי זה מעניין? מה, לא מבין אותו, מה, זה בכלל לא רלוונטי מבחינתי. תן לי... כאבד ישאף צל. אבל שלמה המלך שהיה הכי קרוב, וכשהוא בונה את הבית הראשון, כתוב שבאותו יום בא גבריאל ונועץ קנה בים, ועלה עתיד להיבנו כרך גדול של רומא. זאת אומרת, הם בונים בית מקדש, אבל באמת מתחת לפני השטח, המצב הוא בעולם, ובעם ישראל לא משהו. וזה ברור להם שכבר הולך להיווצר חורבן בית שני. אז לכן כבר הוא שר את השיר שגלותה ואלמנותה. כי הוא רואה מה יכול להיות. הוא רואה איך ירושלים יכולה להציף באור את כל העולם. הוא רואה את זה. הוא רואה שבית מקדש מסוגל לתקן עולם מלכות שדי. הוא רואה את זה. הוא אומר, וואו, כל כך אור יכול להיות פה. ואנחנו עסוקים בשטויות. אז לכן הוא כתב את שיר השירים. אבל בדור של, יש דור בדור של יחזקאל, אמרו לו, חביבי, טוב לנו בבבל, מה הבעיה? טוב לנו בניו יורק, מה הבעיה? יש פה אוכל חלב ישראל, ויש פה בת ישראל, והכל בסדר, ויש קיגל. מה חסר בדיוק? מה חסר? הכל, יש פה גם גפילטי פיש מצוין. נו מה? זה מה שאנשים מדברים. תלך ליהודי בארצות הברית, תגיד לו, תעלה לארץ ישראל, אמרו לו, למה, מה חסר? יש פה ישיבה, יש פה תלמוד תורה, יש פה מלמד, חבל על הזמן המלמד שיש לנו פה. ועל זה, על זה בוכים. בטח, ודאי, אין פה את, אין פה את לפיד, ואין פה את בנט, והכל בסדר. אחי וראי, אנחנו צריכים להתאפס לקראת תשעה באב, זה לא פשוט, כל שנה מחדש צריך לעשות את האיפוס הזה, לדעת, להבין, על מה דווה ליבנו, על מה אנחנו צמים, על מה אנחנו מטבלים, למה אנחנו לא שומעים מוזיקה, למה, להבין את זה. וכשאדם חושף תחית הכוסף, אז הוא זוכה לראות בעניינה של ירושלים, אמן ואמן.